זה הקסם הכי קל שאתם יכולים ללמוד, קבלו. אתם אומרים למישהו לבחור קלף רנדומלי מהחבילה, לדוגמה 9 עלה. אתם אומרים לו לשים את זה למעלה בחבילה, ואתם חוצים את הקלף שלו באמצע. בהקשת אצבע, אתם מראים לו שקלף אחד יתהפך, וזה לא הקלף שלו? רגע, מה? אוקיי, אבל זה 4, אני לא חושב שהוא סתם יתהפך. אז 1, 2, 3, 4, וזה הקלף שלו. בואו נלמד. אתם לוקחים קלף 4 מהחפיסה ואתם שמים אותו, הרביעי, מלמטה, הפוך, בצורה כזאת. זהו, אתם אומרים לבן אדם לבחור איזה קלף שהוא רוצה, רק תיזהרו לו להראות לו את הלמטה. לדוגמה, 8 טילטן, אתם אומרים לו להניח אותו למעלה, אתם חוצים את החפיסה, ואומרים לו שבהקשת אצבע, קלף אחד יתהפך, וזה לא הקלף שלו? רגע, אוקיי, אבל זה 4. ואז אתם סופרים 1, 2, 3, והקלף הרביעי זה הקלף שלו. וזה חייב להיות שווה לייק ועוקב.